שלום, אנחנו וולביט, והיום אנחנו רוצים להציג בפניכם את הוולביט X2 המוגבע. בדומה ל-X2 הנמוך, ה-X2 הגבוה מגיע עם צמיגי שטח, מגן קדמי ומרחק גבוה יותר מהקרקע. הוא מצויד במנוע חזק 5 קילוואט, בקר 400 אמפר ומצברי ליתיום 100 אמפר עם 3 שנות אחריות. הם מסוגלים לעשות פי 10 מחזורי התנה מכל מצבר חומצה אחר. בתא הנהג זו חוויה אמיתית. תוכלו ליהנות מרמקול בלוטוס איכותי, מתאורת לד, משקע הטענה, וגם ממסך לד מדהים שמראה לכם את נתוני הנסיעה ומצלמת רוורס. בספסל הקדמי יש לנו מושבים אורתופדיים, חגורות בטיחות ומשענת ראש מתכווננת. ניתן להזמין את הרכב עם מושב אחורי מודולרי, שנפתח גם למשטח, או עם ארגז פתוח. ה-X2 המוגבע מגיע עם נוכחות מרשימה ובמגוון צבעים, אפור, סגול וכחול. לכם נשאר רק לבחור. נסיעה נעימה.